היי בנות, מה קורה? מה נשמע? היום אני רוצה לסכם ביחד איתכם את שנת 2015. היום זה היום האחרון שנת 2015, מחר זה כבר 2016, התחלה חדשה, שנה חדשה, דברים חדשים, ואני כל כך אוהבת התחלות חדשות. זה פשוט מרענן וכיף ו... אז היום אני רוצה לסכם ביחד איתכם את שנת 2015, את כל מה שעשיתי השנה, את כל מה שאהבתי השנה, פשוט להראות לכם. אז בואו נלך לפי סדר כרונולוגי, לפי חודשים ו... אז בואו נתחיל עם ינואר, החודש הראשון כמובן. אז תחילת 2015 אני עדיין עבדתי ב-H&M והיה לי מין הרגל כזה שפעם בשבוע הייתי לוקחת חופש. בדרך כלל הייתי לוקחת ימי חופש בימי רביעי כי זה היה משתלב לי ביחד עם השוק באשדוד. אז הייתי ממש אוהבת ללכת לשוק, להסתובב שם איזה שעתיים. והדבר שבעיקר אהבתי זה ללכת ולקנות סלסלת תותים ולשבת על הים שם, כי השוק ממש נמצא על הים. זה היה כל כך כיף, כל כך מרגיע, וזה הפך למין הרגל שאני מאוד מאוד אוהבת לעשות מדי פעם, פשוט ללכת עם איזה פרי. אני בעיקר אוהבת ללכת עם תותים, אבל אם אין תותים אז כל פרי אחר, לשבת על הים, להסתכל עליו, להירגע, לשמוע את השירים שאני אוהבת, וזה פשוט כיף. וגם לטבול את הרגליים בפנים, בים. הקרירות הזאת של המים, במיוחד בחורף, זה הדבר הכי כיף בעולם. הדבר השני שגם מתחבר לי עם העבודה, זה אם הייתי עובדת ערב, כמשמרת ערב, אז הייתי מכינה לעצמי ארוחת בוקר כל כך כיפי. הייתי פותחת את המקרר כל בוקר, לוקחת שני ביצים, גבינה צהובה, הולכת, חותכת לי את הגבינה צהובה, מערבבת ביחד עם הביצים, מוסיפה קצת מלח, ואז עושה לי חביתה שיוצאת כל כך נפוחה, כל כך טעימה, כל כך גדולה, וזה פשוט מושלם. והייתי עושה לעצמי עוד שני צנימים בצד, ואוכלת את זה עם בננה, שאת האמת אני די גיליתי והתחלתי לאהוב את זה כשהיינו בגרמניה, אבל זה היה באוקטובר 2014, אז זה לא משנה, אבל זה ארוחת בוקר שאני הכי אוהבת ב-2015. ודבר מאוד משמעותי שקרה בינואר 2015 זה שעשיתי את הסרטון "את יפה בדרך שלך". אמנם הוא כבר לא באוויר בגלל ש... אחת הבנות שהשתתפה בסרטון סיפרה לי שילדים בכיתה שלה ראו את זה והם הציקו לה לגבי זה. וזה מה שהכי עצבן אותי, כי הסרטון מדבר בדיוק על זה. הוא מדבר על כמה שאת יפה בדרך שלך, שאת צריכה להיות אמיתית וכנה עם עצמך, ועל כל הבריונות שאנחנו וכל אחד מאיתנו חווה בדרך שונה. וזה כל כך הציק לי, אבל עדיין הסרטון הזה כל כך משמעותי בעבורי, ואם אתם יצא לכם לראות אותו, אני ממש ממשמחה. הוא זכה להמון צפיות והמון המון בנות התחזקו ממנו, אז אני ממש שמחה לגבי זה. ועכשיו פברואר, החודש השני, נראה לי קרה בו הכי הרבה דברים. דבר ראשון, היה בפברואר את יום הכפילים, ואני חשבתי שאני דומה לבית הנימוטה, אז שמתי בדף הפייסבוק שלי תמונה של בית הנימוטה. לא זכיתי להרבה לייקים כי לא חשבו שזאת אני ושאני דומה לה. חבל. דבר שני, המנה הובאה עליי לשנת 2015 זה בנאפיס, קוראים לזה טמפורה. אם אתם יודעות מה זה ואם לא, אז בואו נסביר לכם. קודם כל, מוגש מאוד יפה בנאפיס, בקערה כזאת גדולה, מאוד יפה. זה כל מיני כדורי פירה וירקות מוקפצים עם חזה עוף כזה ועם איזה מין רוטב מאוד מאוד טעים, מתוק קצת. בקיצר, זה מושלם וזה מוגש ביחד עם אורז, ואז אני מערבבת את האורז ביחד עם זה ואני... מתה על המנה הזאת. הדבר הבא, וזה מאוד משמעותי, כי הנה, כמעט עברה שנה, ובפברואר שנה שעברה הגעתי ל-10,000 רשומים בערוץ, והיום אנחנו כמעט מתקרבות ל-20,000 רשומים, כאילו, עוד 10,000 בנות שצופות בי, או אנשים שצופים בי, וזה כל כך מדהים. תודה רבה. ודבר מאוד משמעותי שקרה לי בפברואר שנה שעברה, זה שעשיתי את הקעקוע שלי. אם אתם עדיין לא יודעות, יש לי קעקוע כאן מאחורי האוזן, ומה שכתוב שם זה אטום. מה שזה אומר זה הראשי תיבות של הבני משפחה שלי, האות הראשונה בכל אחד מהשמות, אמיר, טל, אושרת ומטר, ביחד זה אטום, יצא לנו ממש ממש מגניב, וזה מין סמל משפחתי שלנו. ואת הסרט האהוב עליי גם צפיתי בו בפברואר 2015, וזה הסרט "אם אשאר", אפילו כתבתי עליו סטטוס בפייסבוק, אז בואו אני אקריא לכם אותו. מהרגעים האלה שאתה צופה בסרט וכולך נכנסת אליו, והוא באמת נגע בך, אפילו הוריד אימה או שניים, במקרה שלי והרבה יותר. מהרגעים האלה שלוקח לך להתאושש מהסרט איזה רבע שעה לפחות, כשכולך במחשבות בזמן שאתה עוד מנגב את הדמעות. כמה שאני אוהבת סרטים כאלה, שבאמת יש להם משמעות, ובו זמנית הם מצליחים לתעתע אותי, לגרום לי להרגיש, לחשוב, לחיות. אז אני חייבת להמליץ על הסרט "אם אשאר", כי אכן הכל הוא עניין שאם אשאר עוד יום אחד, ארצה להספיק הכל. ארצה לעוף עם החלומות שלי, ארצה לאהוב בגדול, עד אין סוף. כי אם אשאר, ארצה לדעת שעשיתי מה שאהבתי, שאין לי חרטות, שעשיתי בחירות שהפכו אותי למי שאני, בחירות שאני שלמה איתם.
כי אם אשאר, רק ארצה להספיק עוד דבר שיעשה אותי שמחה ומאושרת. ארצה לדעת מי חשוב לי באמת, ולהודות לאנשים שנמצאים שם בשבילי. כן, הסרט הזה מאוד נגע בי, ואני ממש אהבתי אותו. אם עדיין לא ראיתם אותו, אתן חייבות. אני רק חושבת על זה עכשיו, אני כולי מתרגשת. אז רק שנייה, תנו לי להירגע. אוקיי, הגענו לחודש שלישי, למרץ. אז במרץ, כמו שאתם יודעות, בדרך כלל זה פורים, אז זה היה הפורים הכי טוב שהיה לי בכל החיים. אני התחפשתי לכל כך הרבה דברים, התחפשתי לכיפה אדומה והזאב, כאילו שילבתי בין שני הדמויות, התחפשתי לבילבי, התחפשתי לילה, והכי הכי טוב שלי זה התחפשתי לאישה בהיריון, זה היה כל כך מצחיק, אני עבדתי באותו זמן גם ב-H&M, ופתאום לקוחות התייחסו אליי מוזר, התייחסו אליי יותר יפה, הרימו דברים בשבילי מהרצפה, ועשיתי ממש כאילו כואב לי הגב, וממש שיחקתי אותה כאילו אני בהיריון, וזה היה ממש מצחיק, ממש חשבו שאני בהיריון, אפילו אחת העובדות לא יכלה להסתכל עליי מרוב שזה היה נראה אמיתי. זה היה השנה הכי טובה מבחינת פורים, התחפשתי כל כך הרבה דברים וזה היה מושלם. בחודש אפריל מה שקרה זה שהתחלתי לאהוב את סטייל הג'ינס עם ג'ינס. התחלתי ללבוש ג'קט ג'ינס עם מכנס ג'ינס, אני מאוד אהבתי את השילוב הזה. דבר נוסף שקרה באפריל שהוא מאוד משמעותי זה הגיוס שלי. אני התגייסתי ב-14 באפריל 2015. זה היה חודש מאוד אינטנסיבי של תירונות ואני אישית מאוד נהניתי. כל האינסטגרם שלי פתאום מוצף במלא מלא תמונות ירוקות עם מדים וזה ממש ממש מוזר. אני די תשתשתי את העקבות האלה. זו הייתה תקופה מאוד מאוד כיפית ומאוד משמעותי. כי הנה. עכשיו אני כבר 8 חודשים בצבא, עבר הזמן ממש ממש מהר, וזה מדהים. ועוד דבר שהיה לפני הגיוס שלי, זה המפגש שעשיתי ביחד איתכן, ובאו, אני חושבת, קרוב ל-40 או 50 בנות, וזה היה פשוט מדהים. הגענו לחודש חמישי, חמסה, חמסה, חמסה. הדבר הראשון זה הסרט 50 גוונים של אפור, נכון? תעצרו רק רגע, חלק ממכן לא יכולות לראות אותו כי אתן קטנות, אז אני מדברת למי שבגיל שלי. אני ראיתי את הסרט, אמנם הוא יצא בפברואר אני חושבת, וראיתי אותו, אבל במאי אני התחלתי לקרוא את הסדרת ספרים, ובאמת שכל כך נשאבתי לתוך הספרים האלה, הם כל כך... זה כתוב בצורה מאוד יפה ומאוד מרתקת כזה שסוחבת אותך ואת רוצה לדעת עוד ועוד על מה שהדמות המרכזית שם גריי חושב ומה בעצם קורה לו. וממש מולי עכשיו נמצא פה הספר שמסביר את התפיסת עולם של גריי עצמו. לכל מי שלא ראתה את הסרט, אם אתם לא בגיל המתאים אל תצפו בו עד שתגיעו לגיל המתאים, כי מה לעשות, זה לא בשביל גילאים קטנים וצעירים. אז כן, זה בהחלט היה סדרת הספרים האהובה עליי השנה. החברת מוצרים האהובה עליי זה אסנס, ונכון, היא הגיעה בתחילת השנה, אבל בערך במאי אני התחלתי יותר ויותר לקנות מוצרים שלהם, ואני ממש ממש אהבתי את המוצרים שלהם, בעיקר את המסקרה שגיליתי אותה בחודש מאי, את המסקרה האדומה, שהיא מעריכה ויש לה מברשת עגולה כזאת שמגיעה לכל הריסים, היא גם מהבה, גם מעריכה, והיא עושה לי את העיניים כאלה פקוחות ויפות. והמוצר השני שמאוד אהבתי זה את האיילייטר שלהם שקניתי, שהוא מהמהדורה המוגבלת, אבל אני מאוד אהבתי אותו, הוא עושה שימר כזה יפה והוא פשוט מושלם. והגענו לחודש יוני, חודש חמים, וכן, ואין מה לעשות, אבל הבגדי ים האהובים עליי. אז כמו שאתם יודעות, אני מאוד מאוד אהבתי את הבגד ים הצבעוני שלי, שזה בגד ים שלם עם פתחים בצדדים. הוא כל כך צבעוני, הוא כל כך קיצי, אני פשוט מתה עליו. ועכשיו יולי, יוני יולי. אז בחודש יולי אני מאוד אהבתי את השמלות הקיציות, שזה בסגנון אמריקן איגל, שזה שמלות כלילות כאלה עם כל מיני הדפסים יפים, ומאוד מאוד אהבתי אותם, הם כלילות לגמרי, וזה בחודשים הכל כך חמים האלה, זה מה שאת רוצה לשים על עצמך, ולא יותר. חודש אוגוסט, חודש גם חם וטירוף. התחלתי לאהוב בו חולצות קולר, שזה ככה, ואז פה נופל כזה. מאוד מאוד אוהב את החולצות האלה, הן כל כך כלילות, נכון שהן קצת חנוקות פה, לא כולם, אבל אני מצאתי לעצמי סגנון של חולצות שמאוד אהבתי, וקניתי אותם בכל הצבעים, נראה לי ראיתם אותם. והדבר השני שהתחלתי מאוד לאהוב, זה בויפרנד ג'ינס. אני מאוד מאוד אהבתי את זה, נכון שזה קצת עושה אותי יותר נמוכה, אבל אני חושבת שזה מאוד נוח, וכיף ללבוש אותם, וזה כזה יותר זרוקי כזה, ואני אוהבת את הסגנון הזה, וגם זה משתלב נהדר עם הג'ינס וג'ינס שאמרתי לכם מקודם.
awesome. ועכשיו חודש תשיעי, חודש ספטמבר, אתם חזרתם ללימודים, אני המשכתי עם הצבא. ובחודש הזה גיליתי את האפליקציה וסקו, שאני כבר דיברתי עליה בסרטון איך אני עורכת את התמונות שלי, ואני מאוהבת באפליקציה הזאת, היא כל כך טובה, יש בה כל כך הרבה אפשרויות לעריכה, עם כל כך הרבה אפקטים, כל כך הרבה דברים, ופשוט להשתגע ולהיות מטורף עליה ולשחק איתה כל היום, ואני ממש ממש אוהבת אותה. חודש אוקטובר הגיע וזה החודש של היום הולדת שלי. Happy birthday to me! וביום הולדת היה לי כל כך כיף, אני נפגשתי עם חברות שלי והלכנו לסרון המרקט, את האמת שזה פעם ראשונה שהייתי שם, למרות ששמעתי על זה כל כך הרבה, ובאמת הלכנו לשם, וכמו שחברה שלי תאיר שראיתם אותה בסרטון איתי, אומרת, פשוט זה חוויה קולינרית. את הולכת ואת מריחה כל כך הרבה ריחות, את רואה כל כך הרבה דברים שבא לך לאכול, וזה כל כך יפה, כל דבר שם מעוצב ומתוכנן ומחושב כמו שצריך, וזה כל כך כיף להסתובב שם. אם לא הייתם עדיין בסרון המרקט, אתם חייבות. והדבר המאוד מאוד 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 מרגש שקרה באוקטובר, זה המתנה ליום הולדת שלי מההורים שלי, צניחה חופשית. זה היה אחד הדברים הכי אקסטרימים שעשיתי בחיים שלי, הכי מטורפים. אני זוכרת שאני כל כך רעדתי במטוס, ורגע לפני שהיינו אמורים לקפוץ אמרתי לו, לא, לא, אני לא קופצת, לא. והוא אומר לי, שימי את הרגליים. איזה שימי את הרגליים? מי נראה לך לקפוץ מהמטוס בגובה כזה? ואז פשוט נזרקנו והתחלתי לצרוח ברמה מטורפת. זה היה אחד הדברים המדהימים. פשוט שזה עוצרי נשימה, אני לא הפסקתי לצרוח מרוב שהייתי מאושרת. חודש נובמבר הגיע ואיתו משקפי הראייה. נדפקה לי הראייה וזהו. אני צריכה להצטרף למועדון החננה בננה. אז הראייה שלי לרחוק די נדפקה והייתי צריכה משקפי ראייה. אני דווקא התאהבתי במשקפי ראייה שלי. אני שמה אותם בעיקר בנהיגה כי אני לא רואה את השלטים הרחוק. והם ממש ממש חמודים. והדבר השני זה קרם הגוף, אבל שהוא מוס של אלין. קניתי אותו ופשוט התאהבתי, זה כל כך כיף ונוח לשימוש, וזה כזה יותר כיף מלמרוח קרם רגיל, כי הקרם הרגיל הוא יותר שמנוני, וזה פשוט קצף על הגוף, וכל כך כיף ומרענן, וממש אהבתי את זה. במיוחד את הריח קוקונט ורבנה, שאני לא ניסיתי אותו עד היום, ופשוט שניסיתי אותו התאהבתי בו, והאושן שאני חולה עליו בדרך כלל, זהו. הלך לעולמו, לא משתמש בו יותר, רק בריח הזה. והחודש שאנחנו נמצאים בו עכשיו זה דצמבר, ומחר אומרים לו ביי ביי. אז מה שאהבתי החודש זה את התיק שלי שקניתי משוק אשדוד שהראיתי לכם אותו. הוא נחש כזה עם כל מיני ניטים, וזה כל כך אג'י, כל כך יפה. המון החמיאו לי עליו, ואני ממש ממש אוהבת לשים אותו ולהשתמש בו, והוא כל כך... כל כך אני. והדבר השני שזה מאוד מאוד מרגש, זה 10,000 עוקבים באינסטגרם. וואו! כמו שאמרתי לכם, אנחנו ממש קרובות גם ל-20,000 רשומים פה בערוץ, וזה כל כך כיף, כל אחד שעולה זה מדהים, וזה פוש לביטחון שלי, באמת. ואני כל כך אוהבת אתכם, והתגובות שלכם, והכל. אז זהו, זו הייתה שנת 2015 בשבילי, ואני ממש אשמח לדעת מה אתם עשיתם, מה היה הכי משמעותי בעבורכם בשנת 2015. מחר, שנה חדשה, התחלה חדשה, 2016. נתראה בשנה החדשה, אני מאחלת לכולנו שנה של הצלחה וסגסוג ופריחה והמון המון אהבה. אוהבת אתכם מלא מלא מלא. ביי ביי. שנה חדשה, שנה טובה ואני... מה?